ערב טוב, שבוע טוב לכולם. אנחנו מתחילות. שבוע טוב, גבי. שבוע טוב, מבורך. אני רוצה להתחיל בסיפור. לפני, זה יהיה עוד מעט שנתיים, היה לנו סיטואציה לא פשוטה עם אחד הילדים שלנו, הילדים הגדולים כבר מעל גיל 18, ואנחנו ידענו בתור הורים שאנחנו צריכים להעמיד פה איזה גבול. ידענו מה אנחנו צריכים לעשות, ידענו מה אנחנו צריכים להגיד, אפילו הלכנו והתייעצנו באותו יום, ממש בהתייעצות דחופה עם איזה מנחת הורים מאוד מאוד מוסמכת, וישבנו אצלה שעתיים, ובדרך לפגישה עם הבן שלנו, אני פחדתי פחד מוות. פשוט פחדתי, שקשקתי. וכששאלתי את עצמי, את אחת השאלות הטובות כשאנחנו מרגישות פחד, אתם יודעות מה אחת השאלות הטובות? זה לא למה אני מפחדת, זה בסקרנות ובהתעניינות, ממה את מפחדת? התשובה שעלתה לי זה שהילד הזה פשוט יעזוב, שהילד הזה יתרחק, שהילד יתנתק, שאני לא אראה אותו, אני לא אראה אותו שבתות, אני לא אראה אותו שבועות, אולי אני לא אראה אותו חודשים, ואולי שנים, ואולי, וזה הפחד הכי גדול, שזהו, שאף פעם לא. שאף פעם אני לא אראה את הילד שלי. ומה קרה ואיך בסוף כן הצלחנו להגיע ולהיפגש ולהגיד את מה שיש לנו, על זה נדבר היום. אז נעים מאוד, שמי תמר, אני חושבת שכולכם מכירות אותי. תמר נזרי, נשואה ליהוידע, אימא ל8, סבתא לנכדים, בדיוק השבת. הנכדה שלי, נכדה חמישית, אבל בת נכדה ראשונה, קיבלה שם יער אהבה. שמעתם על בת שקוראים לה יער? יואו. יער אהבה, אז אני ממש מאושרת שיש לי פה בבית תינוקת בת 10 ימים, שנתנו לה שבת שם, וזו התרגשות מאוד מאוד גדולה. זה גבי, טוב. תודה, תודה. גבי, תספרי מי את ולמה את פה? טוב, אז קודם כל שבוע טוב, ולפני שאני מתחילה אני רק רוצה להגיד לכם שלדבר ככה מול קהל זה ממש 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 זר לי ואני נורא מתרגשת. אז אני מקווה ככה שבאווירת ערב יום כיפור תהיו סלחניות כלפיי. אז גבי, כבר כמו בדרשת בר מצווה, אני אפריע לך. נכון? תמיד מפריעים אני רוצה, גבי, היא למדה אצלי בקורס הכשרת מאמנות, והיא לא הייתה מדברת, כן? היא עכשיו מדברת, אנחנו 77 נשים, כן? אני מגבירה אולי את הלחץ של גבי, 78, הצטרפה עוד אחת. תודה תמר. בקורס שגבי הייתה, היא לא הייתה מדברת, אנחנו היינו כמה בסך הכל, 30 אולי, אוקיי? וזה התפתחות אישית ענקית, אוקיי? גבי מודה, יש לי פחד קהל, תמשיכי גבי, ושתהיו סלחניות, מבטיחות להיות סלחניות, תעשו כן עם הראש, אנה, רחל, אפרת, שריק, טובה ושלומית, אתם בשורה הראשונה מעלינו, תעשו כן. הנה, אסטריה כותבת, כן. אין על אסטרי. רוצים אותך, קטי מירב, טובה, ברור. כותבים, גבי, אני מקריאה. אז אני אוקיי. אתחיל בסיפור שלי. רגע, שנייה, אז למה כן? פחד קהל, יש פה עוד מישהי עם פחד קהל פה שהייתה קצת מפחדת או מאוד מפחדת, או שהיא עכשיו אומרת, אני בחיים לא אעשה את זה, לדבר בפני כל כך הרבה נשים? הנה, אפרת כהן כותבת לי. תודה, אפרת. אז גבי, רק תגידי, למה? הנה, מאוד, עדיין, אני מפחדת. אוקיי, את לא לבד, גבי. אז אחד מהרגשות הכי קשים בסיפור הזה שעברנו זה בעצם אני חושבת תחושת הבדידות. התחושה הזו שכל הבתים האחרים מבחוץ הם נראים מושלמים, הילדים הולכים בתלם, הם מתפקדים, ורק אצלי פתאום יש מציאות שונה, והתחושת לבד הזו כל כך קשה, שקודם כל רציתי להציף את זה, שאם מישהי חווה את זה אז שתדע שהיא לא לבד. זו תופעה שהיא רווחת הרבה יותר ממה שאנחנו יכולות לשער.
ודבר שני, ממש בשבועיים האחרונים, שתי חברות טובות שלי ממש שיתפו אותי בהתמודדויות ממש לא פשוטות שהן עוברות כרגע עם הבנות שלהן, ואני מבינה שיש בזה צורך מאוד מאוד גדול, ואם יש לי אפשרות לעזור ולו למישהי אחת, אז זה שווה את זה. אוקיי, אז תודה גבי, ובאמת זה סוג של מסירות נפש מבחינת גבי, להיות פה איתנו ולדבר לפני כל כך הרבה נשים, ממש מסירות נפש, ואני ממש מצטרפת לגבי. כשלמדתי את 12 הצעדים, אז למדתי שאחד הדברים שנותנים לנו כוח זה לאו דווקא שנותנים פתרון. היום אנחנו נלמד על, תכף אני אדבר ואני אגיד על מה נלמד היום, אבל אחד הדברים שנותנים לנו כוח זה קודם כל נחמה. וכשגבי ואני עשינו הכנה למפגש היום, זאת התפילה שלנו, שמי שצריכה את זה תצא היום מהמפגש הזה, קודם כל עם תקווה ונחמה. אני לא לבד, אני בסדר, אוקיי? תכף נראה למה צריך את התחושות האלה, את החוויות האלה. אוקיי, אז ממש תודה גבי, ואני כבר מוקירה ומעריכה את ההשתתפות שלך איתנו. אז בואי תגידי בכמה משפטים, למה את פה? אוקיי, אז הסיפור שלי מתחיל בעצם לפני כמה שנים, כשהבת הגדולה שלנו ככה התנתקה מאיתנו, זה היה די בטריקת דלת בעצבים, לא שמענו ממנה כמעט חצי שנה. עכשיו, ידענו שפיזית היא כנראה בסדר, היא הייתה בשירות לאומי באותה תקופה, אז ידענו שהיא גרה בדירה מסודרת והיא באיזושהי מסגרת, אז לא דאגנו מהבחינה הזו, אבל מבחינת הניתוק זה היה תהליך שכאילו הידרדר ככה בצורה קשה. זה התחיל מזה שלאט לאט היא הפסיקה לבוא לשבתות הביתה, בשלב הבא היא כבר לא מצאה לנכון אפילו להודיע אם היא באה לשבת או לא, כי כבר היה ברור שלא, אז גם נעלמו הטלפונים, בשלב הבא גם הודעות כבר לא היו, כאילו שפשוט לא היינו קיימים עבורה, עד כדי כך שבערך באמצע התקופה הזו של החצי שנה עברנו דירה, ושלחתי לה הודעה בתאריך זה וזה אנחנו עוברים דירה, היא לא הגיבה והיא אפילו לא שאלה לאן, כאילו פשוט אפילו לא עניין אותה לדעת איפה הבית שלה מעכשיו. והיא לא ידעה בעצם איפה ההורים גרים ואיפה המשפחה גרה. אוקיי, אנחנו נעצור בנקודה הזאת, אני רק משתפת טיפה בסוף, שלא תהיו במתח. אנחנו מלמדות היום את מה שאנחנו מלמדות, גבי ואני ביחד, כבר כשאנחנו בסוף הטוב, ברוך השם. ששוב, בסוף הטוב אתם יודעות, החיים שלנו עוד חיים מלאים, ומי יודע מה הקדוש ברוך הוא צופן לנו ומה המציאות צופה לנו. אוקיי, אנחנו לא יודעים, אבל ככל שזה נתון בידיים שלנו, כרגע, סוף טוב, זאת אומרת, אחר כך גבי תספר לכם מה המצב היום, וכל מה שאנחנו מלמדות היום זה מתוך מה שגבי עשתה ונעזרה ממש ממש עקרונות שגם אני מלמדת ונעזרת בהתמודדות עם כל מיני אתגרים וסיטואציות עם הילדים שלי בין הגילאים 26 עד 11 וחצי. אז תודה גבי. מה הולך להיות הערב? אז אני רוצה גם להגיד תודה לכולכם, כל מי שנמצאות פה, 96 נשים, עוד 4 נשים, החדר ייסגר. אוקיי, זה המקסימום מקומות שבו. שעצרתם פה מוצאי שבת שובה, לא בטוח שהכל כבר מתוקתק, ערב יום כיפור, אולי כבר רוצים להכין אוכל, אולי כבר, אוקיי, ועצרתם פה ואתם פה איתנו, וזה אומר הרבה שאתם רואות את הערב הזה ואת הזמן הזה כזמן חשוב ומשמעותי, אם זה למערכות יחסים, אם זה ללב שיפתח, כל אחת ואחת במקום שלה, אז ממש ממש תודה שאתם איתנו, ואני מתפללת שהקדוש ברוך הוא יעביר לנו ידע ומילים מדויקות שיצאו מן הלב וייכנסו אל הלב. אז מה הולך להיות היום? אנחנו נלמד ככה עד 10:15, ויכול להיות שבין 10:15 ל10:30 ניתן זמן לשאלות. אנחנו נראה מה החלום שלנו ביחס לקשר שלנו עם הילדים שלנו, ומה אמת בחלום הזה, למה הוא אמיתי, החלום. אנחנו נלמד גם מה הטעות
ביחס לילדים שלנו, שאנחנו עושים, זה לא מה שאתם חושבות, אוקיי? ועיקר המפגש שלנו יהיה 10 הדיברות, קראנו לזה, 10 הדיברות, עשה ולא תעשה, ביחס למערכות יחסים עם הילדים שלנו, אוקיי? בזמן שהילד יתרחק. ולפני שאנחנו מתחילות, אני רק רוצה, כדי שהמפגש הזה יהיה אפקטיבי, כמה שיותר, שכל אחת פה תחשוב על אחד מהילדים שלה, שמשהו בקשר איתו לא כל כך עובד. עכשיו, לא בטוח שזה כמו בסיפור של גבי, שהוא טרק את הדלת ויצא מהבית. אולי הוא עדיין בתוך הבית, אבל אתם מכירות את זה. זה כמו שיש, נכון, לפעמים אנשים נשואים, חיים בבית, אבל הם ממש זרים אחד לשני, והלב שמה סגור. אז יכול להיות שיש ילד שלנו, שמשהו בלב סגור. הלב שלי סגור אליו, אולי הלב שלו סגור אליי, בדרך כלל זה הולך ביחד, כמה עם הפנים לפנים, שהלבבות סגורים אחד לשני, אז יכול להיות שהילד לא נמצא בבית ממש פיזית, כמו שגבי סיפרה. יכול להיות שהילד נמצא פיזית, אבל ממש לא קשור, לא קשור נפשית, אין קשר נפשי, אין קשר רוחני, אוקיי? ואני רוצה כמו תשמעו את השיחה הזאת, דרך ההתבוננות על המערכת יחסים עם הילד הזה. ובואו תכתבו לי בצ'אט, למי כבר יש? לפי אותי ודוד ואת דביר גוטמן, הרכיב אותנו בנושא של דוד. גבי, נראה לי שהשתקתי אותך בטעות. לא, השתקת את עצמך, בסדר. אוקיי, אז בואו תכתבו בצ'אט, רק תגידו את המילה אני. למי כבר יש? למי יש בראש ילד, בן או בת, לא משנה, ילד או ילדה, ששם משהו סגור, ואנחנו עכשיו לפני יום כיפור, זמן של עת רצון מאוד מאוד גדולה, פתח לנו שער. פתח לנו שער, תפתח לנו את השער ללב של הילד הזה. תפתח את השער של הלב שלי לילד הזה, או את הלב שלו אליי. אוקיי, אז בואו נראה מה אתן כותבות. אוקיי, יופי. לי יש כמה, אז שלומית תבחרי אחד. אוקיי, יש לצערי, לי, לי. יופי, אני, יש הרבה. אוהבים אותך גבי. יופי. כן, לצערי מכירה מקרוב את הסיפור עם הבן השני שלי שהתנתק, כותבת מישהי. וואו, תודה יקרה שאת משתפת אותי. יש לצערי, לי, אמן, לי, יופי. טוב, תודה. טוב, אז אני רוצה להתחיל ברצון שלנו. ובואו נראה, הרצון שלנו לגבי הקשר עם הילדים שלנו מאוד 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 רחב. אני רוצה רגע שתחשבו על אותו קשר עם אותו ילד ספציפי שחשבתם עליו. מה הרצון שלי לגבי הקשר עם הילד הזה? כי יש מנעד גדול של רצונות. יש אימהות, והתאמנה איתי פעם אימא מקסימה, שאמרה לי, מי שהבנות שלי נולדו, היה לי חלום שהבנות שלי יהיו החברות הכי טובות שלי. ויש אימהות שזה החלום שלהם, שהילד שלי, לא משנה בן, בת, שוב, יהיה החבר הכי טוב שלי. אוקיי? יש כאלה שאומרים, לא חבר, בכל אופן, אנחנו הורים, הם ילדים, אבל אני רוצה שאני אהיה כתובת עבורם. אוקיי? שיבואו, שיתייעצו אותי, שישתפו אותי על קשרים, על דייטים, דברים חשובים בחיים שלהם, על הזוגיות, על התמודדויות עם הילדים שלהם, הנכדים שלי, כן? אני רוצה להיות כתובת עבורם, אני רוצה שזה לא יהיה רק טכני, שזה יהיה נפשי. אוקיי? זו עוד בקשה שאני ככה שומעת הרבה. יכול להיות שחלק מכם יגידו, אני רוצה שבסך הכל הבת שלי תכבד אותי, שהיא תעריך אותי, או מישהי תגיד, עזבו את כל אלה, אני לא רוצה שתהיה עוינות, יש עוינות בקשר, הוא כל הזמן שולח לי פסיב אגרסיב כזה, מתחת לשולחן, הערות עוקצניות, כל הזמן מוריד אותי, כל הזמן, אז אני לא רוצה שיהיה את זה, אוקיי? שיכבד, או שפשוט יהיה נעים, שיהיה לי נעים, שיהיה זורם, שאני לא אשב איתה באוטו, ולא יהיה לנו על מה לדבר, שאני לא אהיה במתח לקראת הפגישה איתו, כן? כל מה שאני אומרת לכם דוגמאות אמיתיות שאני שומעת מנשים. בסדר? שום דבר אני לא ממציאה. שאני לא אפחד ללכת לידו על ביצים. למה אמא צריכה להיזהר בכל מילה שנייה שלה? שהוא יהפוך את הבית, שהוא ישבור את הכלים, שהוא יצא בטריקת דלת. למה? אוקיי? אז בואו נראה. אני רוצה שלא יהיה לו כל הזמן התנגדויות. מירי, אפשר את כל מה שאמרת ביחד? איזה כיף, מירי, שאת מרגישה שאני מדברת אותך. זה אומר שעשיתי עבודת שטח טובה. תודה, מקסימה. עוד? לא כתבתם כמעט, חברות.
תכתבו, אני מזכירה לכם שככל שאתן יותר נוכחות, ככה אתן מקבלות, אין אפס. מי שרוצה פה לצאת עם משהו, זה מאוד עוזר לכתוב. לכתוב, אפשר גם לכתוב לי בפרטי, אני לא אגיד שמות, בסדר? קשר פתוח וזורם, שיהיה כתובת, עלייה, שישתף אותי במה שקשה לו, כן? אפשר גם מי שכתבה לי, אמא לילד קטן זה רלוונטי, כן? העקרונות שהיום נלמד רלוונטיים גם לילדים קטנים, וגם לילדים כבר נשואים ובוגרים ובני 30 ובני 40, בסדר? וגם בגיל ההתבגרות. יופי. חנושקת, פה איתנו, ששתף אותי במה שקשה לו, שהלב שלי יהיה פתוח אליו, בזרימה, שיהיה לי נעים להקשיב לו, תודה, שיבוא, שיתקשר, שישתף, רוצה לגעת בלב שלו, להיות שם בשבילו, שישתפו אותי, אני אהיה כתובת, שישתף בשוטף ולא רק במשברים, שלא יפחד לדבר איתו. אורלי, תגידי, מה כן? תהיה תקשורת ולב אוהב, שאני לא ארגיש שאני אחראית על השמחה שלה, בתיה, את נגעת פה בנקודה, שיכבד ואכבד את דרכו, קשר בכבוד עם גבולות ברורים לי ולא, שיהיה קשובה ולא רק עצבנית, שיהיה שיח רגוע וחופשי משני הכיוונים. החלומות יצטמצמו ליחס מכבד מינימלי, בהחלט, בהחלט, לחלקנו, מינימלי, שיהיה נעים, שיהיה כבוד, שלא יפחד להגיד לא כשצריך, שתפסיק לשנוא אותי, שתחזור, שלא תהיה עוינות בקשר, שתשתף אותי במה שקשה לה, שהקשר יחזור להיות מה שהיה לפני 3 שנים, שאני אצליח להבין מה היא רוצה, תקשורת בריאה, פתוחה, לדבר על כל מה שעולה, אם טוב, אם מאתגר, חיבור בתחושת שייכות, תודה, תודה, וואו, הרגיש ברוגע, תקשורת פתוחה, שלא כל חוסר הסכמה יהפוך לשבועות של ניתוק, פתיחות, קרבה, כבוד הדדי, מתאים גם לקשר בין בני זוג, כן, עם בן זוג מתאים גם, ענת, מתאים גם. אני ממקדת מול הילדים, אבל את יכולה לקחת את העקרונות, כן? שתעבור אצלי הדחייה כלפיה, תודה, ששתפו במה שקורה, תודה על הכנות. אוקיי, מעולה. ואני רוצה להגיד לכם, כן, למה זה נכון, או לחבר את כל מה שאנחנו אומרות פה, וכל מה שאתם אומרות פה, באמת לערך גבוה. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. שלומית, התבלבלתי עכשיו, תגידי לי את הפסוק המדויק. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. מה קורה כשמגיע היום הגדול? מה קורה שם ביום הגדול? ונבנה בית המקדש, ומגיע המשיח, ונהפוך כולנו לצדיקים. מה קורה שם ביום הגדול? והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. מה זאת הגאולה? זאת גאולה. מה זאת הגאולה? אוקיי? אז זה לא סתם שהדבר הזה, הקשר עם הילדים שלנו, הוא בנפשנו. זה לא סתם. ושמעתם, מי שנכנסה פה קצת לפני שהתחלנו, שמעתם את השיר העוקד והנעקד במזבח ששמתי? שמעתם אותו? אז זה שיר, אני נשואה למרוקאי, ואנחנו בבית כנסת שמשלב גם וגם, אשכנזי וספרדי, ולפני תקיעת שופר בראש השנה, אז שרים את העוקד והנעקד והמזבח. וזה שיר, זה פיוט שהרבה בוכים בו. ומתי אתם חושבים שבוכים בו? באיזה בית? מי מכירה את הפיוט הזה? מתי נפתח הלב? מתי נפתח הלב שלנו בפיוט הזה? נכון, אתם מכירות? שיחו לי מכיסא שונה פנה, הבן אשר יולד לתשמשה. הקשר בין אימא לילד. כשחושבים על האימא ועל הילד ועל הקשר שלא יהיה כבר, זה הרגע שהלב נפתח, נכון? עין במר בוכה ולב שמח. זה הרגע הזה, כי באמת הקשר שלנו עם הילדים שלנו זה דבר עצום, זה דבר גדול, וכשזה נמצא בחיים שלנו, ותחשבו רגע על אחד מהילדים שלכם שיש איתו קשר טוב, ואפשר לבוא ולדבר ולשתף ולהתייעץ ונעים, איך ההרגשה? איך זה משמח אותנו, נכון? שילד מתקשר לפני שבת, אמא,
שבת שלום, יש פה אמהות שילדים מתקשרים להגיד, שנכדים כבר מתקשרים להגיד שבת שלום, או לשתף ראשונות, נכון? טובה, שלומית, שריק, אנה, מי פה סבתות כבר? אני לא הסבתא היחידה, נכון? מתקשרים ראשון לשתף אותם בשמחות, או לשתף בבשורה טובה של הריון, של איזה שמחה זאתי, ואיך זה משפיע גם על ההרגשה הטובה ועל הדימוי העצמי של כאימא, נכון? שטוב לי עם הילדים שלי. ו... ואני יוצאת מנקודת הנחה שכולנו, כל אחת ואחת פה עושה ככל שביכולתה בשביל להיות אימא טובה לילדים שלה. מסכימות איתי? אנה, מה את אומרת? שריק, מה את אומרת? טובה, שלומית, עינת, יפה, נכון? הנה רחלי, אסנת, איילת, אורלי, אפרת, הדסה, תקווה, אסטריה. איזה כיף לראות אתכם, איזה כיף לראות את כל מי שפותחות חלונות. טוב, אבל אנחנו היום הולכות לדבר על מצב מאוד לא נעים ואפילו קשה לפעמים, ממש מחליש, שקורה שהילד מתרחק והילד מתנתק. וגבי, אני רוצה לשאול אותך, וששתפי אותנו, מה הרגשת? מה הרגשת בתקופה הזאת כשהבת שלך עוזבת את הבית, וזהו, ומפסיקה לשלוח הודעות, או לענות לך בהודעות, או להתקשר, או לענות לטלפונים, ומפסיקה להגיע לשבתות, ואפילו לא שואלת לאן אתם עוברים. אגב, מי שפה תוהה איך גבי מדברת על הבת שלה, אז גבי, תספרי מה הבת שלך אמרה כששיתפת אותה בהתלבטות, האם לספר את הסיפור או לא? אוקיי, אז האמת שכשתמר הציעה מלכתחילה שנעשה את השיחה הזו, התגובה הראשונית שלי הייתה אין סיכוי, חוץ מהפחד קהל. אמרתי, אם איכשהו, לא יודעת איך, היא ודאה לבת הזו, שאני מדברת עליה, מספרת עליה, זה מה שחסר לי, היא תיעלב, היא תכעס, אני לא יודעת מה, היא תיעלם לנו שוב. אחרי זה ישבתי וככה חשבתי על זה כמה ימים, ופשוט התקשרתי אליה ושאלתי אותה, תגידי, מה אכפת לך שאני אדבר על זה? והיא ממש, היא נתנה את ברכת הדרך, וזאת הייתה הפעם הראשונה שבכלל נגענו איכשהו בשיחה בתקופה הזו, והיא אמרה, ואני ממש מצטערת על התקופה הזו ועל הצער הזה שגרמתי לכם. ועכשיו רוב הזמן זה עדיין מחוץ לשיח אצלנו, זאת אומרת אנחנו עדיין בשלב של ביסוס הקשר, אז אנחנו הולכים על מקומות בטוחים, אבל זאת הייתה הפעם שככה נגענו בזה, וזה לגמרי בזכות תמר. אז תודה גבי, ואז מי שפה היה לה פה איזו שאלה על זה, הבת של גבי ממש נתנה לה את ברכת הדרך לשיחה הזאת, ואפילו דחקה בה, אמא תעשי את זה כבר, נכון? כשגבי קצת... כן, כשאמרתי לה, אבל יש לי פחד קהל, איך אני אדבר בזה, היא אומרת לי, את למדת אימון, את רוצה אולי להוכיח שזה עוזר במשהו? יאללה, תעשי לי לצורך משהו. כאילו היא ממש... אוקיי, שזה כבר, אתם כבר שומעות שהקשר עבר טרנספורמציה, אוקיי? אבל אנחנו רגע לפני הטרנספורמציה, בואי תשתפי גבי, איך ההרגשה, וככה את שיתפת אותי בצורה מאוד מאוד מפורטת, מה מרגישה אימא שהילדה שלה מתרחקת ומתנתקת? איך זה משפיע עליה? אז האמת שזה משפיע בכמה רבדים, זה משפיע גם במחשבות וגם ברגשות וגם במעשים. בשלב ראשון פשוט חובה חוסר אונים מטורף, כי אין לך שליטה על שום דבר ממה שקורה, אין לך שליטה על איפה היא נמצאת, מי החברים שלה, אפילו לא אם יש לה קורת גג, אז ודאי שאין לך שליטה על אם היא רוצה לענות לך לטלפון או לא. וזה בכלל לא משנה, כמו שתמר אמרה, אם זה ילד שמתנתק ויוצא מהבית, או שילד פשוט יושב לך בסלון מולך בונקר ולא מגיב למה שמדברת איתו, אין לך שליטה. גם אם הוא יושב מולך, את לא יכולה לגרום לו לדבר איתך אם הוא לא רוצה את זה. ואז את מתחילה להאשים כל העולם ואשתו.
את בעלך שהיה קשוח מדי, את בעלך שהיה רך מדי, את המורה שהעירה יותר מדי לאורך החצאית, ובעיקר את עצמך. אילו הייתי עושה ככה, אילו הייתי עושה ככה, ואולי הייתי צריכה לשים אותה באולפנה טובה יותר, ואולי הייתי צריכה דווקא לשים אותה במקום אחר. המחשבות האלה פשוט לא מרפות, זה משהו שהולך איתך סביב השם. ובשלב הבא, כשאת כל כך כבר עם רגשות אשמה, את מרגישה שאת פשוט לא ראויה להיות אימא. התואר הזה פשוט כבר לא מתאים לך. עובדה, נכשלת, ובעצם אין דרך יותר ברורה מזה שילד יכול להטיח את זה בפנייך. את לא אימא שלי יותר, וזהו. אז את מאבדת את הביטחון בהורות שלך, גם מול הילדים האחרים. הרי ממילא הם בסוף יעשו מה שהם רוצים. אז את מתרחקת בעצמך יותר מהאימהות שלך, מהילדים האחרים. את קצת מזניחה, לא פיזית, כן? אוכל תמיד היה להם, וגם כביסה נקייה, אבל אם הילד הכין שיעורי בית, לא באמת חשוב, אם הוא קם לבית ספר או הבריז, זה גם לא חשוב, הרי היא הייתה כזו בסדר בשלבים האלה, ומה יצא ממנה בסוף, אז מה זה כבר משנה? ואז את מזניחה ולא שמה לב, ואז מגיעה הבושה. את ממש נבוכה, ואת מתביישת מהסביבה. איזה חינוך נתת לילד שלך? עכשיו, כולם רואים את הפרצוף האמיתי של המשפחה שהקם. ויש פה שני דברים. אחד, את גם רוצה שיהיה ברור שאת לא תומכת בדרך שלה, ולא בהחלטות שלה, ולא בדרך, שזאת לא הדרך שחינכת אותה. אז את מראה לכולם את הצער שלך ואת האבל שלך, כאילו את ממש עושה הפרדה בינך לבינה. ואני חושבת שיש עוד משהו, גם את לא רוצה את הרחמים האלה. זאת שיתחילו בבית כנסת או משהו להגיד, זאתי, אתם יודעים מה הבת שלה עשתה לה, ווואי איזה מסכנה, איזה מצב קשה היא נמצאת, אז כדי שלא ידברו עלייך ככה ברחמים, אז את כבר הולכת ופותחת את הכל, ומשתפת את כל מי שאת מוכן לשמוע. אתם לא יודעים מה היא עשתה לי, אתם כאילו שלא ידברו עלייך על זה מאחורי הגב. אז את לא מרשה לעצמך בכלל לשמוח. ולאט לאט את פשוט שוקעת באיזה מין עצבות גבוהה כזו, עד שאת בסוף מחבה את עצמך. ובסוף, אם יש פעם איזה אות חיים, איזה דל מילה שאת שומעת מהילד, את כל כך טעונה כבר, שאת מגיבה באופן מאוד לא פרופורציונלי, את יורה עליה את כל הטענות והביקורת והדרישות והאומללות, וכמו איזה חץ כזה שמתחו יותר מדי אחורנית. זה כמובן מזמין את זה שהפעם הבאה שהיא תדבר איתך בכלל תהיה רחוקה ממש. תודה גבי, וואו. אז אני רואה פה שאסנת כותבת מזדהה עם כל מילה שלך, ממש העתק הדבק. יש פה עוד שמרגישות אי אלה מהתחושות האלה שגבי שיתפה פה, עם קצת יותר, עם קצת פחות, עם קצת אחרת. תודה גבי. שאפשר שכל אחד תחווה רק משהו אחד מתוכם. כן, ברור. אז הנה הילד כותבת, ממש מזדהה, קצת לבוש שונה. אבל כן, גבי ממש שיתפה במנעד רחב, וממש בהבנה של מה קורה ומה ההשלכות של זה. תודה גבי. אז כן, בין השאר ראינו שזה משפיע על האנרגיה. גבי מספרת איך היא הולכת ושוקעת, ממש הולכת ושוקעת, מרטיבה את הכרית בלילה, לא אמרת את זה נכון, בוכה. ממש נכבדת על הביטחון העצמי, הערכה עצמית כאימא, כאישה בכלל, כאילו איך הדבר הזה יצא ממני, איך זה קרה לי, וגם על הפעולות. זה ממש משפיע גם על הקשר הזוגי, את אמרת את זה בקיצור, אבל זה משפיע מאוד מאוד, זה הופך לבדידות מאוד גדולה.
נכון, גבי דיברה על ההאשמה הזאת, כן? זה בגלל בעלי, הוא היה קשה מדי, הוא היה רך מדי, תודה שריק. משפיע אז גם על הזוגיות, על עוד מערכות יחסים עם שאר הילדים, עם בעלי, אוקיי? עם ההורים, נכון גבי? עוד מעט נספר על הפקיחת עיניים ואיפה הייתה הפריצה. אבל לפני הנה, אני רק אקרא עוד טיפה תגובות, אז ממש מזדהה עם החלישות שעוטפת בזמנים האלה, מזדהה אורלי, אוקיי, נעמי, אם הילד לא מרוצה זה משכנע את ההיגיון באימהות לא טובה, זה הגיוני, נכון נעמי? הרגשה מאוד גדולה, חלק גדול מהקיץ, תיאור מדויק של מה שהרגשתי. תודה. תמר, הרגשה שאין טעם לחיות. הבת שלי ערכה עליי סרט שהופץ ביישוב, וואו, אסנת. צר לי לשמוע, ממש אין טעם לחיות, וואו. יהודית, הבת שלי בנתק ממושך, זה התחיל ממריבה עם אחותה, טוענות שאנחנו במיוחד אני מעדיפה את אחותה, ממש מזדהה, עבדה לשמחת החיים, לא עוזב לרגע. תודה, תודה יהודית, הלוואי שתצאי מפה בעזרת השם עם כלים, אוקיי? תודה, תודה רבה על השיתוף. אוקיי, אז לפני שאנחנו הולכות לשינוי שאנחנו יכולות לעשות ואיך נעשה אותו, אני רוצה רגע להסביר את הטעות. כן? מה הטעות? קודם כל, הטעות זו לא המציאות. מסכימות איתי שאין במציאות טעות? לפעמים נראה לנו מה, אני עשיתי טעות, או מה שקורה פה זה טעות. מה זה אומר זה טעות? זה לא היה צריך לקרות, אבל זאת לא הטעות. בהנחה שאנחנו כולנו, רובנו, נשים מאמינות, אני לא יודעת, מאמינות זה לא קשור לכיסוי ראש, קשור לאמונה שלנו, שכל מה שקורה פה זה בהשגחה והכל מדויק, אוקיי? מה הטעות שלנו? אבל אני רוצה להצביע על כמה טעויות שהן אלה שגורמות לכל התיאור הזה של גבי, וגבי, אם יש לך ככה דברים לדייק אותי, תדייקי אותי, בסדר? טעות ראשונה. שגורמת לי כל כך לשקוע ולהיות מדופרסת כשהילד שלי עוזב אותי, עוזב את הדרך שלי, עוזב את הבית, לא משנה מה, אוקיי? טעות ראשונה, מחשבתית כמובן, כל הטעויות במחשבה, בזוהר הקדוש כתוב, כולהו במחשבה יתבררון. הכל מתחיל מהבירור של המחשבות והאמונות שלנו. אם אנחנו עושות שינוי, אנחנו רוצות לעשות שינוי, השינוי מתחיל במחשבה, קודם כל במחשבה. אז מה, המחשבות שהיינו רוצות אולי לשנות, או המחשבות שגורמות לנו ליפול, הראשונה זה שהילדים שלי הם היד הארוכה שלי, הם הזרוע הארוכה שלי, הם מייצגים אותי. אוקיי? נכנסת באמת לעקרונות שלי. אבל... כן, נכון, תכף נגיד אותם בעקרונות בכן, אבל זו אחת המחשבות שמפילה אותי. אם הילדה שלי היא כך וכך, או הקשר בינינו הוא כך וכך, זאת הצלחה. ואם היא לא, ילד מוריד את הכיפה, ילדה מורידה את החצאית, עוזב את הבית, לא, אז זה כישלון שלי, כישלון אישי שלי, אוקיי? אז זה הטעות הראשונה. ושכמובן, הטעות שאני אחראית על הבחירות שלהם, או הבחירות שלהם הם בשליטתי, אוקיי? הטעות השנייה, שהשמחה שלי תלויה בהם. מכירות את זה? אני תלויה בהם, השמחה שלי תלויה בהם, שבעומק יש פה טעות באמונה, שמה האמונה? מה זה להיות אימא אוהבת ואכפתית? זה אימא שהרגש שלה תלוי בילד שלה. זאת אומרת, אם לילד שלי קשה, אז אני לא יכולה להיות שמחה. אם עכשיו הוא לא יתקבל לישיבה, והוא מדוכא בחדר, אני לא יכולה להיות שמחה. אם הוא יתרחק ויתנתק ממני, אני לא יכולה להיות שמחה. כן, זה ממש קשור לזהות ולאמונות שלי כאימא. ומה זה אומר? להיות אימא טובה. אימא טובה זה אימא שהיא אכפתית. מה זה אימא שהיא אכפתית? שהשמחה שלה תלויה בילדים שלה. לא יכול להיות שאני אהיה שמחה ואין לי קשר עם הילד הזה, או שהוא לא מדבר איתי ואני עדיין אהיה שמחה. אוקיי, ובעצם כשאנחנו נמצאות במצבים האלה, שהנתק עם הילדים, מערכות יחסים עם הילדים משפיעות עלינו, אנחנו ממוקדות בשלושה מקומות שהם מפילים אותנו. אחד, זה נקרא ריכוז עצמי שלילי. מה זה ריכוז עצמי שלילי? מה שגבי תיארה כאשמה המתמשכת. איפה עשיתי לא טוב? מה לא עשיתי? מה לא הייתי? השארתי אותו בצהרון יותר מדי זמן. הייתי קשוחה איתה, הייתי רכה איתה. לא הרשיתי לה
כמו החברות שלה. שלומית, אני שמעת את התינוק שלך המתוק, אני משתיקה אותו. אוקיי? האשמה עצמית וביקורת קשה מאוד, ריכוז עצמי שלילי. אוקיי? התחום השני שאני מתמקדת בו זה הרצון שינוי אצלו. זה הבן של שלומית, ממש יש לו גם מה לומר, כי הוא בן של מנחת הורים כזאת מדופלמת, שהוא לא יכול שלא לומר איתו, מה שהוא כבר למד מאמא, בגיל 4 חודשים, בן כמה הוא שלומית. אז המיקוד השני זה רצון לשינוי אצלו, שהוא כבר ישתנה, שהילדה הזאת כבר תענה לי לטלפון, שהיא תחזור הביתה, שהיא תתעניין מה קורה, שהיא תבוא, אחותה עברה ניתוח, מה נסגר? איך היא יכולה לא לשאול אותנו איפה אנחנו גרים? איך הוא יכול בצורה כזאת להתנהג בבית כנסת? הוא מבייש אותנו, את המשפחה. מה, אין לו לב? מה, הוא לא אכפתי? שהוא ישתנה כבר, שהוא כבר יבין, הוא כבר גדל, די, הוא כבר לא בן 5, הוא בן 15, הוא לא בן 15, הוא בן 20, הוא לא בן 20, הוא בן 35, מה נסגר עם הילד הזה? אוקיי? והמיקוד השלישי, התחום השלישי, זה בעצם, ואנחנו עוד מעט נדבר עליו, ואחד העקרונות זה שאני כל הזמן נלחמת. נלחמת במה שקורה, אם זה בבת שלי, אם זה במציאות, אוקיי? ועוד מעט נרחיב על זה. ובעצם, העיקרון שאנחנו רוצות להתמקד בו, וממנו בעצם לגזור את כל העקרונות שנדבר עליהם, 10 הדיברות, זה אנחנו רוצות לעבור ממתי כבר השינוי יקרה אצלו, או מתי כבר השינוי בקשר יקרה, למתי השינוי יקרה אצלי, אוקיי? ובמילים אחרות, ממעגל הדאגה למעגל ההשפעה. ממה שכבר אין לי מה לעשות, העבר עין, אוקיי? הילד הזה כרגע לא עונה לי לטלפונים. ממעגל הדאגה למעגל ההשפעה, אוקיי? או ממוקד שליטה חיצוני, אני רוצה שהוא, והוא למוקד שליטה פנימי. אז מה אני עושה במציאות הזאת? אוקיי? טוב, אז גבי, בואי נתחיל. גבי, תתחיל, אנחנו הולכות עכשיו לדבר על 10 עקרונות. בסדר? יש לנו עד 9:15, אז יש לנו פה 35 דקות. אוקיי? 10 עקרונות. גבי, תתחיל בכל עיקרון, ואני אמשיך. אוקיי, אז באמת העיקרון הראשון, חבר למה שאמרת, די להפסיק להתנגד למציאות. להתנגד למציאות מבחינתי היה להגיד, המציאות הזו לא מקובלת עליי, פשוט לא מקובל עליי. זה לא התסריט שהיה לי בראש. לא ככה דמיינתי את המשפחה שלי. זה לא מה שהיה אמור להיות עם הבת שלי. היא הייתה אמורה להיות כך וכך, היא הבת המושלמת שלי. זה לא, מישהו טעה פה, משהו התבלבל שם למעלה, זה לא הגיוני, זה לא מקובל עליי. וזה אומר להיות לגמרי במעגל הדאגה, ובעצם להפסיק להתנגד למציאות, זה אומר שאני מקבלת אותה כמו שהיא, זה מה יש, וזה בהשגחה פרטית, וזה הכי מדויק עבורי. אז עכשיו אני שנייה עוצרת אותך, כי אני רוצה לחבר את זה לעיקרון רוחני, ממש עיקרון רוחני. מה שגבי מדברת עליו זה לא פחות מהמלכת השם. כשאנחנו בהתנגדות למציאות, כן, שהמחשבות האלה מסתובבות לנו בראש, מה זה הסרט הזה? מה זה הסיפור הזה? זה לא, ככה לא הייתה אמורה להיות המשפחה שלי, ככה לא היה אמור להיות מערכת יחסים, אמא לא אמורה לפחד מהבן שלה, אמא לא אמורה להיות בנתק עם הבת שלה, זה מלחמה פנימית, ובסופו של דבר, בעומק, זאת מלחמה מול מציאות השם כרגע. אני מדגישה את המילה כרגע, כי ברגע הבא הכל יכול להשתנות, אבל להשתנות עם מה? אם אנחנו נפסיק להתבזבז על להגיד כמה זה לא בסדר, מה שקורה עכשיו, ולהתחיל לעבור למעגל ההשפעה, מה כן אני יכולה לעשות, אוקיי? אבל אנחנו ממש חייבים, וזה אסור מרע, כי אם אנחנו מסתכלות פה על 10 הדיברות, לא תעשה ועשה, אז להפסיק להתנגד למציאות, זה לא תעשה. להפסיק להילחם, כן? ותשימו לב למחשבות שעוברות לכם בראש ביחס לקשר הזה. ילדה לא אמורה להתנהג ככה. זה חצופה, היא לא אמורה להתנהג ככה. היא לא אמורה.
זה טעות. לא, אוקיי? זה טעות מה שקורה פה. מישהו פה טעה, אגב, מי זה המישהו הזה? מי זה המישהו שטעה, כן? במילים... ריבונו של עולם, אתה שומע? זה לא אמור להיות, אתה טעית, תן לי שנייה לנהל את זה במקומך, כן? אוקיי? ואז גבי, מה קורה? מה זה בעצם להסכים למציאות? זה אומר שאני מתייאשת? זה אומר שאני מוותרת על הקשר? כי יכול להיות שחלק פה שומעות ואומרות, מה זאת אומרת? אם אני אקבל את המציאות, זה אומר שוויתרתי על הקשר. אז יש, קודם כל, ברגע שאני לא עסוקה בהתנגדות הזו, אז קודם כל אני יותר פנויה לשאול את עצמי מה אני כן יכולה לעשות. אני כבר נמצאת במקום של לחפש משהו שיוציא אותי משם, ולא רק להיות עסוקה לא רוצה לקבל את זה, כמו איזה ילדה בת 2 שנלחמת לא רוצה ולא מוכנה לראות שום דבר מסביב. ממש ככה. זה עושה שני דברים. קודם כל, אני פנויה יותר באמת לראות אפילו את ההתקדמויות הקטנטנות, כי אם קודם הייתי עסוקה בהתנגדות והיא הייתה מתקשרת פעם ב3 חודשים, אז מה את מתקשרת פעם ב3 חודשים? מה נראה לך? ככה זה צריך להיות. עכשיו אני יכולה להגיד לה, וואו, איזה כיף שהתקשרת, ולראות ולהודות על זה. וזה השני דברים שזה עושה. אחד, ככל שממוקדים בטוב, זה מגדיל את הטוב, ככה בצורה רוחנית, כן? אבל זה גם טכנית, זה יותר מזמין, זה יוצר דינמיקה חיובית איתה. זאת אומרת, ברגע שאני יותר מודה ומעריכה, אז כבר יש לה גם יותר רצון. בקיצור, זה פשוט מסיט את הגלגל לכיוון חיובי. מקסים, מקסים. אז אני רוצה להגיד עוד כמה מילים. מה מאפשרת לנו הפסקת ההתנגדות והפסקת המלחמה עם המצב? אני אגיד בשפה של ימימה אביטל, להיות נוכחת לטוב החלקי, הקיים, הכל כך חלקי, הקטן, כן, אתם שומעות מה גבי אומרת? היא התקשרה פעם ב3 חודשים, במקום להיות כל כך בעלבון, גרועה, אין לי פנים להסתכל על הילדה הזאת, אני כל כך כועסת עליה, כל כך... היא יכלה להגיד לה, וואי, איזה כיף שאת מתקשרת. נוכחות לטוב החלקי הקיים, אוקיי? ועצם הדבר הזה, אנחנו מדברות היום על פתיחת שערים, פתח לנו שער, פתח לנו שער, זה פותח את השער, אוקיי? ברגע שאנחנו נוכחות, אפילו, כמו שרבי נחמן אומר, למעט טוב, מה שמואר צומח, אז זה מזמין שינוי בקשר, אבל זו תוצאה של הסור מרע, הפסקתי להילחם. אוקיי? במילים אחרות? יש משהו קטן לומר. בטח. אמרת זה אולי עלול להישמע של, אוקיי, אם אני מקבלת את המציאות אני מתייאשת, אז לא, כי יש לנו דברים שהם במעגל ההשפעה שלנו. למשל תפילה זה לגמרי שלי, אני לא התייאשתי, אני עדיין יום מתפללת עליה, שהיא תחזור לגמרי, כן? זה שלי, ואני יכולה לעשות את זה בלי להתנגד למציאות. אני אומרת, אוקיי, המציאות הזו כרגע היא מדויקת עבורי, ואני מקווה שזה ימשיך וישתפר למציאות אחרת בעתיד. מעולה, מעולה. אז זה לא ויתור, הפוך. כי ברגע שאני מפסיקה לבזבז כוחות על התנגדות למציאות, אני יכולה לנתב את הכוחות למה אני כן יכולה לעשות, למשל להתפלל. וזה ממש בקבלה, בספירות, זה הספירות של נצח והוד. הוד זה צד שמאל, זה אני מקבלת את המציאות כפי שהיא, וממש תדגישו כרגע. תדגישו עדיין, אוקיי? אני מקבלת את המציאות כפי שהיא כרגע, וזה מאפשר לי נצח, יד ימין, ניצחתי ואנצח, לעשות את מה שאני יכולה בשביל ליצור את המציאות הרצויה. אני לא התייאשתי בכלל, אבל אני מקבלת שזה המצב כרגע, ובעצם כמו המידה שנדרשת בנפש, זה ענווה. זה ממש התפתחות בענווה. טוב, נעבור לעיקרון השני, מה אתם אומרות? אוקיי, אז העיקרון השני, את קצת הזכרת אותו קודם, זה בעצם המוכנות לקבל את זה שהבת היא לא שלוחה שלי. זאת אומרת, בלידה חתכו את חבל הטבור, היא כבר, זהו, היא אדם נפרד ושלם, עם בחירה חופשית, ולא רק
אני נאלצת לקבל את זה כי פשוט אין לי שליטה על זה, אני גם מכבדת את זה כי זה הדבר הנכון והבריא והמתוקן. ילדים הם לא אמורים להיות שיבוט של ההורה, והם גם לא אמורים להיות מגשימי החלומות שלנו. זאת אומרת, יש לנו את החלומות שלנו, גם עם אלה שאנחנו לא הצלחנו להגשים בעצמנו, אז אנחנו חולמים שהם יגשימו בשבילנו, אבל לא, יש להם את החלומות שלהם, ולא רק שזה בסדר, זה, ככה זה צריך להיות. אז בעצם העיקרון השני זה לשחרר את הצורך לשלוט בחייה, ופשוט לכבד את זה שהיא אדם בפני עצמו. תודה, והכותרת שהייתי נותנת למיומנות הזאת זה מובחנות, שמי שאגב דיברה פה קודם על זוגיות, על אם אפשר להשתמש במה שאנחנו לומדות מול בן זוג, זה כל כך נכון במקום הזה, כי לפעמים אישה מרגישה שהיא ובעלה חד המה, נכון? התחתנו ואז אנחנו אחד, אז וואי, אני מתפדחת כשאתה מדבר בחברה, כי אתה לא אמור לדבר ככה, ואתה, איך יכול להיות כן, והמובחנות הזאת, זה מיומנות או יכולת פנימית, הניתוק הזה של חבל הטבור, הנסירה בגן עדן, הנסירה בין הזכר לנקבה, בין האיש לאישה, היא כל כך חשובה, היא קריטית, בשביל שתהיה שכינה ביניהם. אם זה ביניהם, מה זה אומר? שהם לא דבוקים, אוקיי? שכינה ביניהם, זה אומר שיש איש ויש אישה, ובאמצע יש שכינה. אבל אם אני והוא אותו דבר, אין מקום לשכינה. יש שתלטנות וריצוי והמון חולאים רעים, אבל זה קורה גם עם הילדים שלנו. לפעמים אישה, לא משנה, הבת שלה תהיה בת 15, הבן שלה כבר יהיה בן 25, 40, היא עדיין תרגיש שהוא היד הארוכה שלה, היא עדיין לא עשתה את המובחנות. ופה הייתי אומרת לכם ממש, אתם יכולות לדמיין, לעבוד קצת עם דמיון, ממש לדמיין אתכם באיזה בועה, אוקיי? את רחלי, פעם רחלי את מולי, ואת הילד, או את בן הזוג, בבועה נפרדת, ויכולים לקרות כל מיני דברים בין שתי הבועות, והוא יכול להיות עצוב ואני יכולה להיות שמחה, ואדרבה להיות במיטבי, כי הוא צריך אותי אולי טוב, תכף נדבר על זה, למה אמא צריכה להיות במיטבה דווקא כשהילדים לא משהו, בסדר? או בן הזוג, אוקיי? והוא יכול לעשות כל מיני דברים, לעשן, כן? מישהי פה יש לה איזה פחד שהילד שלה יעשן, יוריד את אדרבה, תדמייני אותו בבועה שלו, עושה מה שהוא רוצה, ואותך במיטבך, אוקיי? פוסטר על עזריאלי, רחלי כהן, שום דבר לא מזיז אותה, במיטבה. לא משנה מה הבן שלה או הבת שלה, לא משנה, במיטבה, אוקיי? בבועה נפרדת. בסדר? זה העיקרון השני, הוא גם כמובן קשור לקבל את זה, לקבל את מה? שהוא ישות נפרדת. אוקיי, כותבת פה מישהי, יש לי הרגשה מאוד חזקה, מירי, עם אמא שלי מהכיוון השני. יש פה איזה זבוב. תודה, מירי. אוקיי, אז זה העיקרון השני. יש כאלה שחושבות שאני והוא אחד, הוא הכוונה שהוא עושה מה שאני רוצה. כן. זה האחד. כן, בזוגיות או עם הילד שלי, או כיבוד אב ואם, לא? שהוא יעשה מה שאני רוצה, זה לא כיבוד אב ואם, כתוב בתורה. כתוב בתורה, 10 הדיברות. גבי. טוב, אז העיקרון השלישי שבעצם ראיתי שמשהו שהשתנה אצלי היה המיקוד במה אני מתמקדת בעצם, היכולת לבחור מה אני רואה. אם לפני המשבר, לפני הנתק הזה, הערך שהוביל אותי כל זמן היה באמת שהיא תלך בתלם, שהיא תלך בהשקפה שלנו, שהיא תשמור על אורח חיים כמו שלנו, זה ניהל את כל האינטראקציה בינינו, וכל סטייה קטנה שלה מהדרך בעצם הובילה לאיזה פיצוץ גדול. אבל בעצם בכל התקופה הזו הייתי לגמרי ממוקדת בה. איך היא מתלבשת, עם מי היא מסתובבת, מה היא חושבת, שוב דברים שבעצם היו במעגל הדאגה, זה בכלל לא דברים שהם שלי. היום אני למדתי לעשות את השינוי ולהיות ממוקדת במה שחשוב לי.
ברור שהדת וכל הדברים האלה חשובים לי, אבל אלה שלי, לא אלה שלה, זאת אומרת, מה ששלה, שלה. ואני החלטתי שהערך שהכי חשוב לי כרגע זה הקשר המשפחתי. וזה אומר שאני לגמרי ממוקדת באיך לחזק את הערך הזה. איך זה מתבטא? זה אומר שאני מפתחת איזה סוג של עיוורון סלקטיבי לבחירות שלה. אין לי שום עניין למשל לבדוק לא את הלבוש שלה, וגם לא מה דעתה על הרפורמה המשפטית, פשוט כי זה לא משרת את המטרה שלי. סיפור קטן, תקופה האחרונה כשהתחיל כל הבלגן עם הרפורמה, אז יש לנו כמובן את הוואטסאפ המשפחתי, והילדים התחילו ביניהם ככה איזה דיון בנושא, והתחלתי לראות ככה בין השורות שהיא מתחילה כבר להרגיש מותקפת, ואנחנו החשוכים שוב לא מבינים אותה. הרגשתי שזה מתחיל ללכת לכיוון לא טוב, ובגלל שאני מאוד מאוד ממוקדת מטרה, בכלל לא מעניין אותי כרגע אם היא תקבל את דעתנו או לא, ומה היא תמשיך לחשוב בנושא, לא הפוליטי ולא הדתי. חשוב לי כרגע שהמשפחה תישאר שלמה, אז אפילו לא חשבתי להיכנס לדיון, לא בצד הזה ולא בצד הזה. פשוט כתבתי הודעה בקבוצה, תקשיבו, אני יוצאת מהקבוצה, פשוט אני ממש אשמח שתכניסו אותי ברגע שיגמר הדיון הזה. ויצאתי. אני חושבת שלא לקח אפילו 3 דקות עד שהם יכניסו אותי חזרה, כי הם הבינו. אז זה המיקוד במה שחשוב לי ובמה שאני יכולה לעשות, ולא להיות ממוקדת בערכים שלה בעצם. אוקיי, מעולה. אז אם גבי לפני השינוי הייתה ממוקדת בה ובשינוי שהיא צריכה לעשות כדי שהיא תתאים להשקפת עולם ולרצונות של גבי, אוקיי? אז גבי עברה למיקוד בערך שחשוב לה, אוקיי? ושהבת שלה יכולה להצטרף להיות חלק ממנו, שזה היה משפחתיות ולכידות משפחתית, נכון? וגבי תתני עוד דוגמה איך זה בא לידי ביטוי המיקוד בערך הזה. אז גם גבי אמרה קודם כל סור מרע, זה לא סור מרע, זה מה לעשות? להיות עיוורת בצורה סלקטיבית, לפתח עיוורון סלקטיבי למה שאני בוחרת לא לראות ולא להתמקד בו. אתם זוכרות, מה שמואר צומח. ואיך גבי חיזקת את הערך של הלכידות המשפחתית? אז אפילו סתם בדברים קטנים כמו בקיץ החלטתי לעשות יום כיף לבנות המשפחה. הזמנתי את 3 הבנות ואת הכלה ויצאנו ביחד ליום גיבוש. כאילו סתם סדנה משפחתית ואחרי זה ללכת לאכול איפשהו, ופשוט לדאוג שיהיו מפגשים שהם נטו כיף, שירצו את הביחד הזה. אוקיי, אז גבי בחרה ערך שחשוב לי, ומה אני עושה בשביל שהערך הזה יתקיים? לכידות משפחתית, וגם מה אני לא עושה? אני לא משתתפת בדיונים כאלה, אני כן יוצרת הזדמנויות למפגשים. אוקיי, אני שנייה, גבי יוצרת, כי יש פה כמה שאלות שאני רוצה שנתייחס אליהן תוך כדי הלימוד של 10 הדיברות, בסדר? שואלת אסנת, מה עושים כשהקשר מנותק לגמרי, ואין שום חוט של קשר כבר שנים? בסדר? אז אני רוצה שגם אם תוכלי להתייחס בהמשך, אם אין לי בכלל קשר עם הילדה, אם זה רלוונטי מה שאנחנו מדברות פה, כתבה לי מישהי בפרטי, האם זה לא כלי מצוין לכל בני המשפחה, כל אחד בבועה שלו, והאם זה יכול ליצור הפרדה, אוקיי? כי לכאורה באמת זה נשמע הפרדה, הוא בבועה שלו, אני בבועה שלי, איפה הקשר? נכון? תודה, שאלה מעולה. תהיה הקלטה, אני אשלח אותה גם במייל, אז מי שאצלי ברשימת תפוצה, או בקבוצה השקטה. אז או שתיכנסו לקבוצה השקטה, או לרשימת תפוצה. ולא משנה איזה גיל, מירי שואלת. עינת שואלת, מה עזר לך? מאיפה קיבלת כוחות? עינת, זה אחת הדיברות שאנחנו נדבר עליה. תודה, זו שאלה מצוינת. ונומי, איך אפשר לעשות יום גיבוש שיש נתק? אוקיי, אז כמובן שזה היה כבר אחרי שהילדה חזרה, נכון? אבל זה כבר... כן, אני אדבר גם על זה. אבל זה נכון שאם יש נתק מוחלט, שוב, כל 10 הדיברות פה הם לא איזה תרופת פלא, כזה נחזיר את הילדה. אם היה כזה דבר, אולי הייתה גם איזה תרופת פלא, יאללה נחזיר אותה בתשובה,
כל העניין הוא שאנחנו לא מתעסקים פה באיזה סיפור אגדה עם happy end שבדיוק מה שאני רוצה. לא, זה לא מה שאני רוצה, אני רוצה הרבה יותר ממה שיש כרגע. העניין הוא איך אני ממשיכה לשמוח ולנהל חיים תקינים, אפילו אם יש נתק. השמחה שלי והמשך החיים מאפשרים לה שיהיה לה לאן לחזור, ומאפשרים לה, אם יום אחד היא תשמע שהמשפחה עדיין רוצה לקיים את הקשר, אז יש לה לאן לחזור. תעצרי רגע, כי אני חושבת שהמשפטים האלה צריכים להדהד. נכון? אוקיי, אני חוזרת על מה שגבי אומרת, כי זה הכי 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 חשוב. גם אם הילד כרגע עם קוצים לא ישתף פעולה, אוקיי? אז גבי אומרת פה, וממש תכתבו את זה, האתגר פה זה איך להישאר עם השמחה החיונית במיטבך, כדי שכשהרצון יתעורר, יהיה לה לאן לחזור. שלומית, את מסכימה? שלומית כרמיאל. מנחת ההורים שלנו. כן? אוקיי? היא לא תחזור לאמא ממורמרת שתלויה באישור שלה בשביל להיות אהובה, אתם מבינות? היא לא תרצה, מי רוצה אמא כזאתי? מי רוצה אמא כזאת שאני צריכה לרצות אותה, או כל האושר שלה מונח עליי? מי רוצה אמא כזאתי? לא, רוצים להצטרף להצלחה. הילדים שלנו רוצים להצטרף להצלחה. בוא נהיה הצלחה. אוקיי? אז אנחנו תעזבו אותם רגע, הוא לא רוצה, תעזבו, הוא לא רוצה, הוא לא פה, אנחנו לא מדברים עליו. אוקיי? איך אני נשארת בשמחה? אז גבי גם אמרה לכם קודם, הילדה התקשרה פעם ב3 חודשים. אוקיי? אם את במיטבך, את מצליחה להגיד לה, וואו, איזה כיף. עשית משהו, כבר נכנס איזושהי נימה חיובית קטנה, פס שובל של אור לקשר. היא לא הצטרפה אלייך ליציאה משפחתית, אבל נהיה איזשהו הקשר חיובי בתוך כל השחור הזה. וזה וואו, אנחנו סופרים את הדבר הזה. אוקיי? בעיקר אי אפשר באמת, אם יש באמת נתק של שנים, אין לנו את הדרך אנחנו לעורר אותו לרצות את זה. זה מה שאמרנו, יש לו את הבחירה החופשית, אבל אנחנו יכולים כן להכין את המקום בשביל לקבל אותו. אוקיי, מעולה. מה העיקרון הבא? העיקרון הרביעי, טוב, זה נראה לי אנחנו האימהות ממש ממש אוהבות להתבוסס בו עמוק, זה העניין של האשמה והמצפון. הזכרנו את זה קודם. אבל אם אני מדברת על האשמה בעיקרון של מעגל הדאגה ומעגל ההשפעה, בעצם זה לא משנה לצורך העניין אם את מאשימה את עצמך או את בעלך או את השכנה שעשתה לך עין הרע, זה לא משנה. זה לא מוביל לשום מקום האשמה, כי אנחנו נוטות לפעמים לחשוב שאם אני מאשימה את עצמי ואני אומרת טוב עשיתי ככה וככה, אז בעצם אני לוקחת אחריות על המצב. אבל זאת לא לקיחת אחריות, כי זה ההפך, לקיחת אחריות היא מעכשיו והלאה, והאשמה היא מסתכלת לעבר, ובעצם זה לא עושה כלום מבחינת השפעה. אז העיקרון הרביעי אומר פשוט לוותר על האשמה ולהסתכל קדימה ולא אחורה. אני רוצה לשיר לכם פה ניגון. כל נדרי וסרי ושועי וחרמי וקונמי. מה זה? סליחה על הזיופים. זה כל העבר, כל מה שנשבעתי ואסרתי על נפשי בקשר עם הילד הזה, ובכלל, אוקיי, זה שבועות פנימיות כאלה. אני לא יכולה להיות שמחה כל עוד אוקיי? אישה שלוקחת אחריות זה אישה שמאשימה את עצמה יומם ולילה. יש לנו הזדמנות, אנחנו עכשיו עומדות רגע לפני יום כיפור, זה יום של ריסטארט. הקדוש ברוך הוא לוחץ על המחשב של המציאות הזאת ועושה ריסטארט. מתחילים מחדש. מה שהיה זה לא מה שיהיה. האם את מוכנה? האם את מוכנה להפסיק להסתכל אחורה? אל תסתכלי אחורה. להפסיק, כמו שגבי אומרת, זה לא אחריות. אחריות היא מהרגע הזה והלאה.
אחורה זה רק אשמה, וזה סמיכה, מה זה טובה וחמה להתכסות בה במקום לקחת אחריות על החיים שלנו? אוקיי? אז איך עושים את זה? מזהים שאת נמצאת במקום הזה, וכמו עושים לזה סטופ, כן? אז אנחנו בדרך כלל נמצאות באשמה כדי לקחת אחריות. אוקיי, את רוצה לקחת אחריות? זה לא יעזור עכשיו שתגידי איך, כן? אשמנו, בגדנו, אז לא, יש איזה יום אחד בשנה לדבר הזה. להוציא ממני את האשמה הזאת, וזהו, להסתכל קדימה, קדימה, קדימה. אוקיי? הנה, אפרת כותבת, שמעתי רעיון יפה, מה זה עבריינים נתפסים בעבר? אז אנחנו לא רוצים להיות עבריינים, אנחנו רוצים להיות עתידניים, אנשים שמסתכלים לעתיד או הווים, אנשים שמסתכלים לרגע הזה ומה שמתאפשר לי בו. תודה גבי, לעיקרון הבא. אוקיי, אז זה מה שהעיקרון הזה, זה היה ההבנה שהשמחה שלי, את נגעת בזה כבר קודם, השמחה שלי והיכולת שלי להמשיך בחיים היא תלויה רק בי, היא לא תלויה בה בשום דרך. ומעבר לזה, החלטתי שזה גם שדר שאני רוצה שהיא תדע, שהבית שלנו הוא מקום יציב, אפילו בית שמח, ושהיא מוזמנת להצטרף אליו, ואנחנו נשמח אם היא תצטרף, אבל השמחה שלנו בכלל לא תלויה בהחלטה שלה אם היא מצטרפת או לא. זה התבטא בזה, אני חושבת שאם בעבר, לפני שעשיתי את השינוי, אם היא הייתה מתקשרת, אז באמת, או אם בתחילת השינוי, נגיד כשכבר כן שמענו ממנה, אבל עדיין לעתים מאוד מאוד נדירות, אז הייתה שומעת לגמרי את המרמור בקול שלי, וכמה קשה לנו, ואיך היא עשתה לנו את זה, ואיך הבית לא מתפקד, ולא. והתחלתי ממש להקפיד, כל פעם שאיכשהו יצא, שהיא תשמע ממני משהו, לא משנה אם זה בהודעה או בטלפון, או להקפיד פשוט לספר לה, רק על דברים כיפים שקורים לנו, והיינו פה, ונסענו לשם, ופגשנו את אלה, כאילו, שהיא תבין שהבית פשוט מתנהל רגיל, היא לא מוטטה אותו, ואז זה כבר לא על הכתפיים שלה, ואנחנו לא תלויים בה, אבל היא מוזמנת, היא ידעה כל הזמן שאנחנו נשמח אם היא תבוא, אבל אנחנו שמחים גם אחרת. זה מאוד מאוד חזק, כן? אנחנו נשמח אם היא תבוא, אנחנו נשמח אם היא תצטרף, אנחנו נשמח אם בעלי תצטרף לארוחה איתנו, תצטרף לטיול עם הילדים, אבל אנחנו נשמח גם ככה, אוקיי? אנחנו לא תלויים, זה ממש לשחרר את התלות, יש פה משהו עצמי כל כך חזק, כזה חוסן פנימי, אוקיי? אני מחליטה שהשמחה שלי תלויה רק בי, וגם אם הילדה בוחרת לעזוב, אני אחראית על השמחה שלי, ולא הילדה שלי אחראית על השמחה שלי. אני אחראית על השמחה שלי, ולא בעלי אחראי על השמחה שלי. אוקיי? זה 100% לקיחת אחריות. רציתי להגיד עוד משהו, אבל שכחתי. מקסים. זה גם קשור למובחנות ולהפרדה, להפרדה, אוקיי? אנחנו משחררים את כל ההתניות, את כל התלות, אוקיי? אני אדם עצמי ואני לוקחת אחריות על עצמי, על המשפחה ועל השמחה של המשפחה, בלי לסגור את השער. אנחנו נשמח אם תצטרף. והנה, גם מירי כותבת פה, הנה, כתבה פה מישהי על פי ספר התניא, אנשים שחיים את ההווה, הנקרא בעברית גם זמן בינוני, הם פשוט בינוניים שזה מעלה גבוהה, תודה יקרה. ומירי שואלת, זה לא עלול לגרום להרגשה שלא אכפת לכם שעזבתי? באמת אתם לא אוהבים אותי, אם אתם לא מתאבלים וכל הזמן מתמרמרים על זה שאני לא פה? מה את אומרת גבי? עברנו באמת תקופת אבל, אבל יש לנו עוד ילדים, ואיזה תחושה הילדים האחרים מקבלים כשרק היא שווה, ואם היא עזבה אז אין לכם יותר חיים, ומה אנחנו?
אז אחת שנייה, גבי, מהבנות את שלי כבר אמרה לי את זה. נוגעת כבר בעיקרון של האחריות, שתכף נגיע אליו, אבל מירי, אני רוצה רגע לענות למה שאת אומרת, אוקיי? גם בלי קשר לילדים האחרים, אם, זה יכול להיות שזה הסיפור שלה. אם אתם לא מתאבלים, לא אכפת לכם ממני. השאלה, אם את רוצה לחזק את הסיפור של הילדה הזאת, אם הסיפור הזה עוזר לה, אם את תתאבלי ותתמרמרי, אז את מחזקת את הסיפור שלה, זה עוזר? זה עוזר לילדה הזאת שהיא תרגיש את התלות הזאת הפוך, אוקיי? הפוך, את רוצה ליצור התניות חדשות. אבא ואמא שמחים ואוהבים אותך, וכל המשפחה, אנחנו משפחה שמחה, ואנחנו נשמח אם תצטרפי. אוקיי? אנחנו לא רוצים להאמין לסיפור הזה, כי חלק ממה שיצר את המצב הזה זה גם הסיפור הזה. אוקיי? ונזכרתי מה רציתי לבקש מגבי, משהו מאוד מאוד חשוב. גבי, וזה קשור לנושא הזה של השמחה. אני רוצה שתשתפי בפריצת דרך. מה שמעת מההורים, אני חושבת שלך, שגרם לך לאיזושהי פקיחת עיניים ולעשות את השינוי, שקשור להתמרמרות אז בדיוק הגעתי לעיקרון הזה, אוקיי. שעליו אני מדברת, שזה שוב העברת המיקוד של המבט שלי מהסביבה אליי. כי בהתחלה, כמו שדיברתי בהתחלה, כשתיארתי את המצב שהייתי נתונה בו, אז באמת חשבתי לתומי שאני צריכה כל הזמן לשדר את הסביבה, את הצער שלי ואת האומללות שלי. זה ברור שאני צריכה להראות את זה, זאת אומרת, לא יכול להיות שהמשפחה המורחבת, ההורים שלי, האחים שלי, בצער עליה, ואני אימא שלה, כאילו מה, אני אהיה שמחה? אני חייבת להיות עוד יותר בצער, זאת אומרת, ברור. ואז יום אחד, אני לא זוכרת אם זאת הייתה אחותי או גיסתי, שתיכן פה בזה, אם מישהי זוכרת מי אמרה לי את זה, אז אתם מוזמנות לומר לי, אחת מהן שיקפה לי יום אחד שההורים שלי ממש קשה להם לראות אותי ככה, סובלת ומבוסקת, וכאילו, רגע, הם אומללים בגללי? אני הייתי בטוחה שהם אומללים בגללה. זה היה כאילו פטיש 20 קילו על הראש. ההבנה הזו שאני, לא רק שאני לא מועילה באבל הפומבי הזה, אני אפילו מזיקה, אני מרחיבה את מעגל הצער, וזאת הייתה ממש נקודת לפני. אני חושבת שכשהבנתי את זה, זה היה הרגע שקיבלתי באמת את ההחלטה המודעת, שזהו, זה נגמר, ואני חוזרת לתפקוד נורמלי. מעולה, אז מה שככה גרם לך לאותה פקיחת עיניים, ותודה רבה לאסטריה אביטל, ושתיכם ביחד בחלון, את רואה אותם גבי? אני לא רואה אותם, אבל אני יודעת שהם פה. אז אני מזיזה לעצמי, לא לך, אני מזיזה בשבילך, ושמתי אותם אני לא עכשיו רואה אותם. אז אני רואה אותם. רגע, בא לי לעשות משהו. אביטל. אני יכולה לחפש מעצמי. לא, אני מוסיפה. אני רואה. אוקיי, אז אני לא יודעת אם, כן, את לא זוכרת, זה היה אסטריה או אביטל, אבל מישהי מהם שיקפה לך את זה, שההורים יותר בצער ממך, מאיך שאת מקבלת את הסיטואציה, ואיך שאת עם הסיטואציה, מאשר עם הבת שלך. וזה הייתה קפה, שחטפת שבעצם הבנת את המחירים, נכון? הבנת את המחירים, וזה עזר לך לעשות את השינוי, ובואי ניגש בעצם לעיקרון הזה, של המחירים, הבנת המחירים, זה עוד עיקרון אחד מעשרת הדיברות, שאני מבינה מה עוזר לי לעשות את השינוי, הבנת המחירים. אני רוצה להוסיף משהו, תמר, גבי, זה אפשרי? יש סיפור מדהים של רבי נחמן, שהוא אומר שם על מלך, שהוא אומר לבן שלו, אם אתה תהיה מלך ותשמח בזה, ואם אתה לא תהיה מלך ותצטער מזה, אז אני אבין שלא מתאים לך להיות מלך. אני לא זוכרת בדיוק. תודה שריק, כן, אני אגיד את זה בדיוק, זה הפתיחה של הסיפור המרכזי של רבי נחמן, מעשה בשבעה קבצנים,
מעשה במלך אחד שמסר את המלוכה לבנו בחייו, ואמר לו, תדע לך שאתה עתיד להירד מן המלוכה. ואני מבקש ממך שכשתרד מן המלוכה, תהיה בשמחה. ואם תהיה בשמחה, אני אשמח שנתתי לך את המלוכה, כי היות ואתה יורד מהמלוכה, אתה בשמחה. ואם לא תהיה בשמחה, אז אני אשמח שאתה לא מלך, כי אתה לא מצליח להיות בשמחה כשאתה יורד מן המלוכה. ומה רצית להגיד בקשר לזה, שריק? לא, רציתי להזכיר את זה, כי זה ממש זה. איך אנחנו מתייחסים למציאות שקורית, שמולנו. תודה רבה. כן. אני אגיד עוד דבר אחד קטן, אני אגיד את זה בשם מישהו בשם שרון כהן, שהוא אומר, מה זה ביקורת? הוא אומר, זה בי קוראת. קורא בי. תודה. לקבל את הביקורת בצורה הזאת. כן. טוב, גבי, את ממשיכה? מה? אז בואי תמשיכי. אוקיי. העיקרון הבא... שנייה רגע, לפני זה יודפת אומרת, הקטנים שואלים, כשנגדל תתגעגעו אלינו? אני חושבת שאין סתירה, נכון? העין במר בוכה ולב שמח. אנחנו מתגעגעים ושמחים, מתגעגעים ושלמים. זה שאני שמחה זה לא אומר שאין בי צער. כל מי שפה שקראו לדברים בחיים יודעת שהעין במר בוכה ולב שמח, הגעגוע והכאב, יכול לגור בכפיפה אחת עם שמחה. אני יכולה להגיד בקשר לגירוש מעמונה, כן? לכאורה, הייתי אמורה להיות כל הזמן בצער, החריבו לי את הבית. מה, לא מצייר אותך שמגרשים יהודים מארץ ישראל? מה, לא זה, אוקיי? תמיד יהיה געגוע. וכן, ואפשר להיות בשמחה. אני מאוד מתגעגעת ואני מאוד רוצה שהיא תחזור הביתה, ואני בוחרת להיות בשמחה עם החיסרון. יודפת, בסדר? אוקיי, נעמי, גם יש לי מחשבה, נעמי, שהקטנים שרואים את הנתק, זה מחזק אצלהם תחושה שאכן יש בעיה בבית. זה הגיוני. תודה, נעמי. אני חושבת שלראות את הנתק זה חוויה לא פשוטה עבור הילדים הקטנים, וזה תכף נדבר על המודלינג כאימא. אני רק רוצה להגיד לכם, השעה 10:12, הספקנו, גבי, כמה עקרונות? הגענו לשביעי. האם זה בסדר שאנחנו נמשיך מקסימום עד 10:30? טוב, גם אם כולם ילכו, אסטריה ואביטל יישארו איתנו, נראה לי. בסדר? אז סליחה, רציתי שזה יהיה עד 10:15 ואז רבע שעה לשאלות, אבל אני חושבת שכן חשוב שנשמע את כל העקרונות, אז אנחנו נאריך עד 10:30 מקסימום. טוב, אז גבי. יהיה אפשר רק לסכם אחר כך בקצרה את העקרונות? בעזרת השם, בואו נראה שנספיק. טוב, בכל זאת אני אשלח מייל עם כל העקרונות כתובים. אז את רשומה אצלי, נראה לי. כן, גן. אז בעיקרון השביעי, זאת הייתה עוד כפה שקיבלתי ככה מהכיוון ההפוך, לא בהקשר של ההורים, אלא באמת בהקשר של הילדים, שהיו לי בבית עוד 4 ילדים שהיו זקוקים לי, פיזית ורגשית. כמו שאמרתי, פיזית הם קיבלו את כל מה שהם צריכים, רגשית הרבה פחות. מזלי הגדול, הבת שלי היותר צעירה, היא הייתה אז בערך בת 14, פשוט יום אחד תפסה אותי ואמרה לי, די, יש לך עוד ילדים וגם אליהם את צריכה להתייחס. עכשיו ברגע הראשון זה באמת חתיכת כף על הפנים, מה שנקרא, אבל אני מאוד מעריכה את זה שהיא שמה את זה מולי, כי היא בעצם אפשרה לי לקחת חזרה את המושכות של הבית. בעצם היא הראתה לי שהיא זקוקה לאמא, אבל בעצם הנזקקות שלה עזרה לי. כאילו היא ביקשה עזרה, אבל זה בעצם מה שעזר לנו לצאת ממנו. כי בעצם המקום הזה של לחזור להוויה של אמא, כאילו לחזור ולתפקד ולהיות נוכחת, וזה מתחבר קצת לשאלות ששאלו קודם, כאילו איך הילדים האחרים מרגישים. אני חושבת שאם הם רואים שכאילו אין להם את המקום, רק הגדול היה חשוב לך, רק הגדולה שעזבה, אם היא לא פה אז זהו, אין בית.
זה לא המסר בכלל שהייתי רוצה ששאר הילדים יקבלו. וכשהיא ככה טלטלה אותי, אז וואו, כמה שהיא צודקת. אני חוזרת למקום שלנו. אוקיי, ואני אתן למה שגבי אומרת פה כותרת, זה להתמקד במי שיש לי איפה ובמה להשפיע עליו, אוקיי? ולא במי שאין לי. נכון, לפעמים אנחנו, חלק מאיתנו מורות פה, שיושבות בכיתה, יש 2 שלא מקשיבות, 5, 10, יוצאות החוצה. לפעמים מורה, במקום להתמקד בשתי הבנות שיושבות ככה, המורה, היא רק כל הזמן במפריעניות האלה. אבל אחותי, יש לך פה 2 שצמאות לשמוע. אוקיי, מי שהיא נותנת הרצאות, היא רק רואה את מי שעוזב את האולם, כולה נחלשת, אבל יש לך פה 50 שיושבים ומקשיבים לך. יש לך פה בבית עוד 4 ילדים שכמהים לאמא, אוקיי? אז זה לקחת אחריות ולהתמקד איפה שאני יכולה, ובמי שכן זקוק ורוצה אותי כאמא, את הקשר הפיזי, הנפשי, הרוחני, לקבל ממני שאני אראה אותו, היא כרגע לא רוצה. אוקיי? תודה גבי. אוקיי, העיקרון הבא זה בעצם גם קשור להוויה של האמא, זה בעצם כמו שהזכרת קודם את המודלינג, בעצם את הדוגמה האישית. הרי הילדים כל הזמן מסתכלים איך אנחנו מתפקדים, איך אנחנו מגיבים, והייתי פתאום צריכה לשאול את עצמי, רגע, איזה מסר אני מעבירה להם? איך אמא מתנהגת כשהמצב קשה? היא מתפרקת? היא לא מתפקדת? מה אני רוצה ללמד בעצם את הילדים שעכשיו יושבים ומסתכלים עליי? ואז שוב, ברגע שעניתי לעצמי, אז הייתי צריכה לקבל החלטות ולפעול לפי זה. הנקודה הזאת היא כל כך חשובה וכל כך חזקה. יש אירוע עכשיו, לא משנה עכשיו איזה, אירוע לא נעים קורה, נשפך ביום כיפור בסעודה המפסקת כל המרק עוף על השולחן, בסה, נכון? אוקיי? לא יודעת מה, הילד שלך צורח בבית כנסת, כל דבר. אנחנו הרבה פעמים הולכות וכאילו אנחנו מתבאסות על הסיטואציה. רגע, עכשיו, זה הזמן, זה מה שנקרא מאני טיים. עכשיו הילדים לומדים, קורה עכשיו, יש משבר, העיניים שלהם נשואות אלייך. אמא לא מלמדת רק איך מגעצים, איך שוטפים כלים, איך מכינים שיעורי בית, איך מכינים את התיק ליום הראשון. אמא מלמדת איך מתמודדים בזמני משבר. והם יונקים את זה, באותו רגע הם יונקים את זה ממך, זה נטמע להם בגוף שלהם, אוקיי? זה למידה שהיא לא בשכל, היא בחוויה. ואם הם רואים אמא שבאותו רגע מצליחה להיות מי שהיא רוצה להיות, הם קיבלו נכס לחיים, לאתגרים שהם יעברו, להתמודדויות שהם יעברו, וזה נכס לא בראש, זה נכס בגוף. זה כמו שיוסף הצדיק עם אשת פוטיפר, מה קורה? דמות דיוקנו של אביו עלתה מולו, הוא ראה את אבא שלו, וזה מה שיעזר לו באותו רגע, היה לו מודלינג, לא בדיוק מאותה סיטואציה, אבל דמות דיוקנו של אביו. אנחנו מציירות כל הזמן לילדים שלנו את דמות דיוקנה של אמו. והרגע הזה, אם אנחנו זוכרות בסיטואציה, שברגע הזה דמות דיוקנה של אמו, דמות דיוקנו של אביו, אם את תצליחי להיות מי שאת רוצה להיות, זה יכול להציל את הילד הזה. עוד שנה, שנתיים, 5, 10, 20, 30, 40 שנה, הוא יזכור את דמות דיוקנה של אמו שהתמודדה עם משבר. וואו, איזה מתנה, איזה מתנה, איזה ירושה. שושלת משפחתית את עכשיו עושה. קונסטלציה משפחתית. זה עצום. אוקיי? תודה, גבי. אוקיי. הדבר התשיעי, זה בעצם כלי שאנחנו משתמשות בו הרבה באימונים, זה הצד הקטן. עכשיו, למי שלא בתוך האימונים ולא מכירה את הצד הקטן, בעצם הרעיון הוא להתקדם בצעדים מאוד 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 קטנים, בעצם שלא יפחידו אותי, לא יפחידו אותה, משהו שככה משתק את המגננות, ממש צעד מאוד הדרגתי. אז נגיד באמת כשהתחלנו רק לחדש את הקשר, זה היה מאוד מחושב, מאוד זהיר ככה, אז נגיד בהתחלה הייתי צריכה למצוא איזה תירוץ אמין כזה בשביל לשלוח לה איזה הודעה, ככה רק בשביל לראות שהכל בסדר, אבל טוב, נמצא איזה תירוץ, שאלה שאני צריכה לשאול אותה, שהיא תהיה חייבת להגיב.
בשלב הבא היה כבר אפשר סתם לשלוח איזה הודעה של מה נשמע או משהו כזה. אחרי זה כשרציתי כבר לשמוע את הקול שלה, אז שוב השתמשתי ככה בתירוצים, למצוא איזה סיבה למה אני מתקשרת אליה, אבל זה חייב להיות משהו מאוד דחוף, שאני לא יכולה כאילו להסתפק בהודעה ולחכות שהיא תפתח את ההודעות ומתי היא תגיב, למצוא שוב תירוץ, עכשיו תעני לי, תני דוגמה. תקשיבי, אני ממלאת עכשיו תפסים, אני חייבת עכשיו את הכתובת המדויקת שלך, כאילו משהו עכשיו, רק שתענה שאני אשמע את הקול שלה. השלב הבא באמת כבר אפשר לדבר, שוב, שיחות קצרות, בלי תירוצים, ולאט לאט השיחות מתארכות והזמן בין השיחות מתקצר, עכשיו סתם בא לי לשמוע את קולה, אז אני מתקשרת ואנחנו יכולות להעביר שעה וחצי בטלפון בכיף. והשלב הבא זה בא לכם לבוא לבקר, אז היא באה לבקר. שלב הבא, יש שבת משפחתית, את מגיעה? כן, היא מגיעה. ימי כיף כמו שאמרתי קודם, ליזום כזה משהו, אבל שוב, אם הייתי מציעה לה לפני 2 לבוא ליום כיף, היא הייתה טורקת את הטלפון ונעלמת לעוד חצי שנה, זה נורא מפחיד, מה היא תדבר איתי יום שלם, כאילו אין בינינו שום קשר. הצעדים הקטנים האלה כאילו מאוד מרגיעים ומאפשרים גם לה וגם לי. זאת אומרת, התקדמות הדרגתית, זה התקדמות מאוד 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 הדרגתית, וזה להסכים להתקדם בצורה איטית מאוד, אוקיי? ולשמוח בכל דבר כזה, רק לשלוח הודעה קטנה שהיא תענה, זהו, זה גם פה נדרשת הרבה ענווה והרבה אמונה וסבלנות. תודה גבי, והעיקרון האחרון? טוב, הדבר האחרון, קצת חילקתי אותו לשניים, זה בעצם יצירת עוגנים, דברים משהו שיחזיק אותך. אז אני נתתי פה 2 דוגמאות, אני אביא 2 דוגמאות שלי מאוד עזרו. אז אני לא זוכרת מי שאלה קודם, בקשר לתמיכה, תמיכה חיצונית. אז מבחינתי התמיכה החיצונית היא באמת הדבר שהחזיק אותי. אז קודם כל אסטריה ואביטל, שהיו איתי באמת לאורך כל הדרך, הם המשפחה שלי ששמעו אותי בוכה ימים ולילות, והיו איתי גם ברע וגם בטוב, וגם ברוך השם התברכתי בחברות מאוד טובות שהיו אוזן קשבת. עכשיו נכון, גם בעלי הוא מאוד תומך ומאוד היה איתי, אבל הוא היה ביחד איתי בתוך הבור, ואין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים, זאת אומרת היה צריך באמת את התמיכה החיצונית איפשהו. אז זה אני חושבת עוגן מאוד מאוד חשוב. לצערי אני כרגע מלווה 2 חברות טובות שהן בהתמודדות מאוד לא פשוטה עם הבנות שלהן, ואני יודעת שזה בדיוק מה שעושה את ההבדל בין להחזיק או להתפרק, זה שיש עם מי לדבר, אז למצוא את האוזן הקשבת הזו. ועוגן נוסף שמאוד מאוד עזר לנו זה מציאת חוזקה משפחתית. עכשיו חוזקה משפחתית זה משהו שבאמת כאילו טוב לנו כמשפחה לעשות ביחד. יש את החוזקות האישיות במה את טובה ומה את אוהבת, ויש את החוזקות המשפחתיות. עכשיו יש משפחות שמאוד אוהבות לבשל ביחד, ויש אחרות שאוהבות לטייל ביחד או ליצור. אנחנו מאוד אוהבים לשחק, אנחנו משחקים בכל הזדמנות. בתחילת הקיץ סתם היה יום הולדת לבת הקטנה והיא בדיוק סיימה את האולפנה, אמרנו נחגוג, נעשה איזה בוקר כיפי כזה, תחילת החופש הגדול, הזמנו את כל הילדים לבוצר ואמרנו אחרי זה נצא לטייל. אז הם באמת כולם הגיעו, אכלנו, יצאנו למערת הנטיפים שזה ממש פה לידינו, ושם אני הזכרתי שרציתי שהבת שלי תיקח משהו מהבית, אז אמרתי לה אז רק תיכנסו בדרך חזרה הביתה ותקחי מה שאת צריכה. והחבר שלה כאילו הגיב, זה הפתיע אותי אבל זה גם מאוד שימח אותי, הוא אמר כזה רק לעבור אצלכם, את יודעת שאין דבר כזה, נתיישב ונשחק ואז עוד משחק ועוד משחק ומה, ולא נצא לחצר לאיזה סיבוב בפינג פונג, כאילו זה בדיוק מה שקרה דרך אגב, אבל זאת אומרת גם להם ברור שזה ממש חלק מהשמחה שבמפגש,
כי אני חושבת מה שזה נותן, החוזקה המשפחתית, זה יוצר איזשהו מרחב בטוח, שבתקופות שיש נגיד נושאי שיחות שהם נפיצים יותר, או חיכוכים, או כאילו כל מיני דברים שעלולים לצוץ ככה ולפתוח עוד פעם את הפצעים, אז זה משהו שמעבר לכל המחלוקות, וזה מזכיר לנו שבסופו של דבר אנחנו משפחה, ומשפחה לא מפרקים. מקסים. אז אני חוזרת בשתי מילים, מה שגבי אומרת, אין לי מה להוסיף. אחד, למצוא, כשאנחנו בתקופה הזאת ואנחנו בקושי, להיעזר ולמצוא לנו עוגנים לתמיכה, אוקיי? לא להישאר לבד עם הקושי. חברה, אחות, בת דודה, לא משנה, אשת מקצוע, שאני יכולה לשתף, אני יכולה לדבר, אני יכולה להתמרמר, אני יכולה לבכות, אני יכולה, אוקיי? לא להיות לבד עם זה. ולכן גם אסטריה ואביטל נמצאות איתנו פה על המסך, הן ראויות לכל הדבר הזה, כי זה גם בזכותם, אז גבי הצליחה להיות במיטבה וליצור את השינוי המדהים הזה בקשר. והדבר השני, חוזקות משפחתיות, וכל כך מתוק לשמוע על החוזקה המשפחתית של החיים. תודה, גבי. וואו. את רוצה לומר משהו לסיום? לפני שאני שואלת, אני תכף אשאל, ואתם יכולות כבר לכתוב, מה אני לוקחת? באמת שגבי ואני ישבנו להכין את המפגש הזה, שאלתי את גבי ושאלתי את עצמי, איך אנחנו היינו רוצות שנשים שיכנסו למפגש הזה יצאו. ואחד הדברים שאמרנו לעצמנו, שהתפילה שלנו והכוונה שלנו, שכל אחת שנמצאת מפה תוכל לקחת לפחות דבר אחד שיגע בה, שרלוונטי, כי ברור שהדברים לא רלוונטיים לכולם, אוקיי? הכל לא רלוונטי לכולם אף פעם, אבל לפחות משהו אחד שאני יכולה לקחת לחיים שלי וליישם. ואני רוצה שוב להזכיר את הטיימינג המיוחד הזה שאנחנו נמצאות בו עכשיו, של עת רצון, של 10 ימי תשובה, זה 10 ימי יצירת שינוי, תשובה זה יכולת ליצור שינוי, ומה אני לוקחת מהמפגש הזה, שכבר אני אוכל לעשות איתו משהו במערכת יחסים, מה נגע בי, מה אני לוקחת, אם במחשבה, אם ברגש, אם בפעולה. אז אני קוראת קצת, וגבי תגיד תכף אם יש לה מה לומר עוד. כמובן תהיה הקלטה והיא תשלח, אמרתי, לכל מי שבמייל או ברשימת תפוצה. אביטל, מחכה לסדרה שלכם ביחד, היה קצר מדי, מקסימה, תהיה הקלטה, כן, זה מוקלט. נעמי, להתבוסס פחות, היה לך גם שאלה, נעמי, לא הספקנו, סליחה, להמליך את השם יותר, תודה. אביטל, לוקחת איתי לשים את הכובע של האמא, מקסים, מיטות משבר, השמחה שלי לא תלויה בה. אנה כתבה לי בפרטי, אני מחכה לראות. שלומי, תודה ענקית לגבי ותודה תמר, אני חושבת שהעקרונות הללו מתאימים לכל משבר. תודה שלומית מקסימה. רחלי, הילד, מה שמחליטים אולי לצעדים קטנים יכול להיות עבור כל הילדים, כולם נזכרים גם בלי משבר, כמו הודעה לבבית סתמית, לגמרי. אני לוקחת מהמפגש את החשיבות של יצירת הווי משפחתי שמח ומגבש, שייתן עוגנים לזמנים קשים, מקסים, גם לזוגיות. הווי זוגי שמח ומגבש, אותו דבר, מקסים. יודפת, לוקחת לעצמי להפעיל יותר את השכל והאמונה שנעלמה לי קצת, ופחות את הרגש. מדהים לראות שאתם מדברות בלי דמעה אחת. טליה, גבי, את אלופה ברמות, לא ניכר שום פחד קהל. לקחתי את עניין הדוגמה האישית. לאה, השמחה שלי תלויה בי בלבד, הפרדה, מובחנות. השמחה שלי תלויה בי, מעגל הדאגה למעגל ההשפעה, להפסיק להיות בצער ובחפירה. מקסים. להיות אימא שמחה למרות הכל, לטפל ברגישי אשמה, לא להתערבב. מעגל הדאגה, מעגל ההשפעה, בטי. אופטימיות, להאמין בטוב, לשמוח בטוב החלקי, והשמחה לא תהיה בו. לשמוח ולדעת שהשמחה שלי משפיעה, להתמקד במה שתלוי בי, הפרדה וטעויות, השפעה על ילדים האחרים, לקבל את המציאות כרגע. הנה, מי רצתה פה סיכום? יש פה סיכום. חברות, פשוט לסכם את מה שכותבים. לקבל את המציאות, להאמין שזה מה שהשם נותן לי, מובחנות, אחריות על עצמי. תודה רבה, גבי, איזה אישה עוצמתית וגיבורה, והכל בעדינות ואצילות, לגמרי. שלומית, מה שמואר צומח, להעיר יותר. איך האמא, האישה שאני רוצה להיות, הייתה פועלת בעיתות משבר, מקסים. שריק, לא להיאבק במציאות. כן, כותבת לי מישהי באישי, שזה היה מאוד משמעותי לשמוע שאת לא לבד בכאב, ואיזה יופי, הנה זה מה שרצינו. זו כבר הייתה תמיכה ומיכל. אוקיי, הרפו דוקי, אנוכי השם, תודה, תודה, אמן, בברכה של נשיב לב אבות על בנים, לב בנים על אבותם ואמותיהם, אמן, מקסימה.
מתנה בערב יום כיפור, להאמין בתשובה ובתיקון, המלאכת השם, מקסים מקסים מוגנים, גבי את השראה. וואו, וואו, וואו. טוב, גבי, מילה אחרונה? לקחת לי את מה שרציתי להגיד קודם, כאילו הפסוק שמלווה אותי זה והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. הזכרתי את זה קודם, אבל זה בעצם התפילה שמלווה אותי. טוב, אז באמת, אז נסיים בתפילה הזאת. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, והשיב לב בנים על אבות, לב אבות על בנים, קודם לב אבות על בנים זה אחריות שלנו, ולב בנים על אבותם. תודה רבה, יהי רצון שיהיה ברכה במה שלמדנו היום. תודה רבה לכם, תודה לכל מי שהיו פה הערב, תודה לגבי שהתגברה על פחד מוות בשביל לעזור לעוד נפשות. תודה רבה, תודה לאביטל ואסטריה. תודה למי שבא לתמוך בי. תודה לכל מי שהחברות שבאו לתמוך. תודה, תודה.